השמנת יתר איננה רק עניין אסתטי. ברוב האנשים הסובלים ממנה היא מהווה גם מחלה כרונית קשה. התפיסה לגבי ההשמנה השתנתה כיום. אנחנו יודעים היום שהשמנה היא מחלה. וכיוון שזאת מחלה, אנחנו לא יכולים להפיל את כל האחריות על המטופל. השמנת יתר נפוצה מאוד, מערבת למעלה מ-50% מהאוכלוסייה בישראל, היא גורם מרכזי להתפתחות של מחלות כמו סוכרת, מחלת לב, סרטן, מחלת כבד, מחלות פרקים וכיוצא בזאת. הבעייתיות היא שאין מספיק הבנה לעניין באוכלוסייה ואין מספיק התייחסות וניסיון למנוע ולתקן זאת ברפואת הקהילה. היום אנחנו במקום אחר. יש לנו תרופות חדשניות, תרופות יוצאות מן הכלל, שנותנות לנו את היכולת לשמור את המטופלים במשקלים נמוכים ולמנוע מחלות נלוות לשנים מרובות. למדנו שכדי לשמור את המטופל במשקלו, חייבים צוות רב מקצועי שיכלול רופא, אחות, דיאטני, מאמן אישי ואנשים נוספים שחשובים מאוד במהלך הזה. כל הקבוצה הזאת ביחד נותנת את המענה לבעיות השונות שיכולות לעלות בטיפול במחלת ההשמנה.